Record to the cloud, כן. כן, אז אנחנו עכשיו בהקלטה, יש לנו הרצאה מהממת, מאלפת, אחי, לא, באמת. אם כבר, אז לשמוע את זה מקרן. לגמרי. כי קרן היא מעבירה מסר בצורה שלא משנה מה היא תגיד, אתה רוצה את זה. וגם החיוך הכובש שלה, וקרן היא חלוצה שלנו, היא הסטודנטית הראשונה, כמו שאייל מעוז אומר, אולי לא רק בקריה, אלא בכל העולם, בכל היקום, שעושה הרצאה במיטאפ, בפורום כזה, והיא תכף תציג את עצמה, אבל קודם כל אני רוצה לעשות משהו, איזשהו תיקון, שהעירו לנו על המפגש הקודם של האנשים, לא היה זמן להציג את עצמם, אנשים החדשים, כן? מי שפה, אנחנו רוב פה סטודנטים ומרצים ומכירים אחד את השני, אבל בואו ניתן במה לאנשים חדשים שעשו לנו כבוד והגיעו. אז קודם כל אתי, סליחה שככה נתנו לך מילה, ואז עופר נכנס. בבקשה. אז ערב טוב, אני אתי אהרונסון, אני מאמנת ויועצת פיננסית למשפחות ועסקים. אני מכירה טוב טוב את קרן, ויש לכם אוצר בידיים. אז שיהיה לה מלא בהצלחה, אני באתי בשבילה, כי כמו שאמרת, לא משנה מה קרן אומרת, זה שווה לשמוע את זה. לגמרי, תודה רבה שאת איתנו, זה באמת מחזק, לא רק את קרן, כל הקבוצה. איגור, בוא. טוב, אהלן, אני איגור, אני הגעתי לפה האמת בזכות טניה, אנחנו מכירים מקהילה אחרת של עמותת תפוח, שבאה לקדם היכרות של כל מיני קהלים ואוכלוסיות עם עולם הטכנולוגיה. במקור אני מגיע בתחום התיירות והמלונאות, ובעקבות הקורונה הבנתי שצריך לעשות איזושהי הסבה, ללמוד עוד איזשהו כלי שיהיה בהרסנה של הכלים. הייתי בהרצאה הקודמת של שלי, מאוד מאוד אהבתי, ואמרתי ככה במין קריצה לטניה, לא צריך להזכיר לי, אני פה כל מפגש, כל הרצאה, וכמו שהבטחתי, הייתי פה כבר בחמש. הוא פתח לנו את החדר בעצם. אז כן, אנחנו רואים פה ממש בן אדם שעבר את המשפך, מה זה עבר? טס, בטיסה ככה. אורית, את רוצה להציג את עצמך? שלום לכולם, אני אמא של קרן, ואני הצטרפתי רק לשמוע על ביתי המהממת והמושלמת, שלא ידעתי כמה היא מושלמת, אבל עכשיו אתם נתתם לי את החותמת על כך. אני בעלם, אני עמומה, ולא אמרת לי שאימא שלך בא? אורית, סליחה. אז אורית, נתתי. קבלו את מנהלת התחום סייבר באלביט, היא לא תעיד את זה על עצמה, אבל אני אומרת את זה. אימא שלי, המודל שלי. וואו, אז אורית, אני אשמח להגיד לה, אני מיכל שפירה, ואני אשמח להגיד לך שאני כבר נחשפת, כבר זה סמסטר שני לבת שלך, ואחר אני מבינה שהתפוח לא נפל רחוק מהעץ, אבל קרן היא פשוט מדהימה מכל בחינה שהיא, גם מוכשרת, גם עם מוטיבציה מאוד גבוהה, וגם תראי איך היא משתלבת בצוות. אז נכון שהכי אנחנו אוהבות שאומרים לנו דברים טובים על הילדים שלנו? זה הכי הכי. את זה באמת ביושר. עכשיו גדלתי בעוד כמה סנטימטרים. תודה רבה, אני אתן לכם את הבמה, אני ברקע. יופי, תודה שאת איתנו. תניה, יונתן אומר שהוא מנסה להיכנס לזום ולא מצליח. נכון, הנה, עכשיו, כן, אישרתי. טוב, אז קרן, את מוכנה? לא שומעים אותך. אני מוכנה. הבמה שלך, והכי חשוב, לנשום. בבקשה. מקסימום, יש תקלות, עוברים אותם בנחת. טוב. אז באמת נעים מאוד לכולם, יש כאלה שמכירים אותי יותר, יש כאלה שפחות. אני מאוד שמחה על המיזם הזה שנקרא אונוטוק, אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד חשוב, ושיש לנו במה לדבר, שבעצם אנחנו המגפון, ואונוטוק זה הבמה.
אז באמת אני ממליצה לכל אחד שיש לו את את האפשרות ושהוא חושב קצת שהוא יודע משהו מעבר למה שאנחנו לומדים או למה שהוא מתעסק בו והוא רוצה להעביר את זה הלאה, אז אני חושבת שזה באמת המקום, ואני מחזקת את טניה, תפנו אליה, תגידו לה, טניה, אני חושב שיש לי איזה חצי שעה להעביר פה איזשהו מסר מאוד מאוד חשוב, ולחדד ולדייק כמה דברים בנוסף למה שאנחנו לומדים, ואני חושבת שזה מתנה. אני מאוד מתרגשת להיות כאן, למרות שאני מנחת קבוצות בעברי, אבל עדיין בזום, בקוביות, במסכים, זה לא אותו דבר כמו שאתה פרונטלי מול אנשים, ואתה מזהה את הפרצופים שלהם ורואה אותם. קצת על עצמי, אני הגעתי לתחום השיווק קצת לפני מעל עשור, התחלתי בעידן שעדיין לא היה פייסבוק, ופייסבוק נכנס לעולם, נולד אחרי חצי שנה שסיימתי תואר ראשון בתקשורת עם התמחות בשיווק, ומה שנקרא שינה את כל הכללים. המזל שלי היה שבאמת נקלטתי לחברת דיגיטל בוטיק, ושם איכשהו למדנו את כל את כל הנושאים, גם של חוויית לקוח מן הסתם. עם השנים הבנתי שהתעייפתי, והייתי צריכה לרענן את עצמי מחדש. אני משתפת אתכם בתהליך הרזיה שעברתי, אני רזיתי 87 קילו, ובזכות התהליך הזה הבנתי שאני רוצה להגשים חלום, ולהעביר לאנשים גם כן את היכולת לשנות את אורח החיים שלהם, ובאמת הפכתי להיות מנחת קבוצות, במשך 4 שנים הייתי מנחת קבוצות, 4 שנים, היו לי כל מיני מקומות בהם הרציתי ושיניתי לאנשים, ומה שנקרא, נגעתי באנשים בלב. זה המקום של מנחת קבוצות, זה לא מהעולם של הדיגיטל, ואני חושבת שכבר אז הבנתי מה זה חוויית לקוח. חוויית לקוח עבורי, לצורך העניין, וזה מה שאני מקווה שתיצאו מהמפגש הזה היום, זה לא רק הנושא של הדיגיטל, זה הנושא גם האמוציונלי. אי אפשר לגשת לבן אדם כמו רובוט ולדבר איתו. צריך לגשת אליו מהמקום של הרגש, מהמקום של הלב, ואת זה לאט לאט אנחנו באמת ניסיתי להראות את כל הידע שצברתי במהלך השנים, להציג את זה במצגת אחת, עמוסה. אני מודה שהעמסתי במצגת הזאת, בגלל שאני רוצה שתיקחו אותה, ומה שנקרא, תיישמו אותה מחר בעבודה. ואם אפשר גם היום במיילים, גם את זה אפשר לעשות. אחרי שסיימתי את העולם הזה של מנחת הקבוצות, חזרתי לעולם השיווק, למשהו שאני אוהבת, הייתי מנהלת מרקום ומנהלת מותג בחברת מדרוג, זו חברה פיננסית, והיום אני משקיעה את כולי בלימודים. מדברת עם הרבה אנשים טובים, מעלה את עצמי בכל מיני יוזמות ומיזמים שונים ומשונים, אבל בעיקר אוהבת לעבוד, וזה המקום שלי, ובגלל זה גם נרתמתי ליוזמה הזאת שטניה הציעה, ויחד נתנו לזה מקום, במה, שם, ואנחנו שם. נושא חוויית הלקוח. יאללה, בואו נתחיל לדבר. שאלות עד עכשיו? משהו? מישהו? אתם איתי? אני מתחילה לשתף, רק תגידו לי שאתם רואים. כן, קרן, שאלה קטנה. כן. כן, כמה זמן לך להוריד את ה-87 קילו? מה זאת אומרת? יומיים. אתמול הייתי 164 קילו, למחרת רזיתי זה. זה לקח תהליך... זה היה תהליך שבשנה הראשונה רזיתי 50 קילו, ואז במשך משהו כמו שנתיים הגעתי למשקל היד כמו שרציתי, ואז הריונות, לידות, ילדים, עניינים, אבל בעיקר, זה לא משנה הזמן, רואי, באמת שלא, זה החשיבה, זה המוח. זה נשמע פנטסטי, ממש מטורף, שינוי מטורף. לגמרי. טוב, ואני סתם גנבתי לך פה איזה שנייה אחת, רק זה מאוד עניין אותי. בכיף. אני חוזר למערה. אני חוזרת למצגת. קרן? כן. אפשר שנייה לתת האפשרות לרינת להציג את עצמה? בטח. לפני שאת מתחילה? בטח. רינת? כן. תרצי להציג את עצמך? כן.
סליחה, אני ככה תפסתם אותי בבית בין סידורים. אין, אין, את פה, את לא בסידורים. לגמרי. חלק מאיתנו, רינת, עכשיו זה כבר לא יעזור לך. כולם ניסו עד עכשיו, אבל עכשיו טניה בעניינים פה, אז תביני שזה כבר השתנה. אז נעים להכיר את כולם, וכיף להיות פה. אני לגמרי אצטרף ככה לכל הפידבקים המדהימים על קרן. פגשתי אותה ככה גם לא מזמן, אני תכף אסביר מי אני ומה תפקידי. ולגמרי מהממת ואלופה, שיהיה לך המון בהצלחה, אני בטוחה שתהיה באמת הרצאה מאוד מעניינת. וככה קצת על עצמי, אני רינת, אני בעצם עובדת במרכז לפיתוח קריירה אצלנו בקריה, שלמי שעוד לא הכיר אותנו, אז אנחנו בעצם כאן כדי לסייע לכולכם בהשתלבות ובהתקדמות שלכם בשוק התעסוקה, זו המטרה שלנו. את חלקכם פה כבר הכרתי, אני מזהה פה גם כמה פרצופים מהממים. אז כיף באמת לפגוש את כולכם, ואני שמחה גם על הקבוצה הזאת שנוצרה, זה רעיון מהמם בעיניי. וזהו, שיהיה לנו באמת המון בהצלחה. תודה רינת, תודה. תודה רבה רינת, גם שבאת וגם על כל התרומה שלך לסטודנטים והסטודנטים. איזה כיף לחבר את הפנים לכל רינת. ממש, לגמרי. רינת עושה עבודת קודש, זה הזמן לציין את זה. אולי יום אחד גם נצליח לחבר את הפנים מחוץ לזום, אני מקווה. חכי, זה הולך לקרות לפי המייל שקיבלנו. לגמרי. אוקיי, רואים? כן, מעולה, רואים. טוב. אז הלקוח תמיד צודק, נכון? כולם מכירים את זה, את המשפט הזה. עכשיו, אגב, אני לא רואה אתכם, אני רואה רק את השקפים, אז אם משהו קורה ואני מפספסת פה פרצופים ודברים כאלה, תדליקו את המיקרופון ותגידו לי, זה יהיה חוויה מושלמת גם לי וגם לכם. אז זה שהלקוח תמיד צודק, זה אמרה נראה לי שכולם מכירים, אבל אני בעד אמרה אחרת. אמרה שאומרת שהלקוח לא תמיד צודק, אבל הוא כן תמיד הלקוח. זה אומר שאנחנו צריכים להקשיב לו, זה אומר שאנחנו צריכים לדבר בשפה שלו, זה אומר שאנחנו צריכים להבין אותו, זה אומר שאנחנו צריכים לפעמים לדעת מה הוא מרגיש ולהבין את זה בשורה התחתונה. כי רק ככה אנחנו נצליח להוביל אותו לחוויה חיובית. וזה בסופו של דבר מה שאנחנו צריכים לייצר מהלקוח, אנחנו צריכים לייצר שהוא יקבל מאיתנו חוויה חיובית בסופו של דבר, כי הוא יתחיל לדבר עלינו על כמה אנחנו ספקים טובים. יש עוד אמרה שאני מאוד מאוד אוהבת, זה שאנשים לא יזכרו מה אמרת או עשית, אבל הם תמיד יזכרו מה גרמת להם להרגיש. תנסו להיזכר באיזושהי חוויה טובה של ספק, אחות, רופא, מישהו שליווה אתכם באיזשהו תהליך, והוא עשה קצת, נתן את המעבר, שהוא נתן את המעבר למה שהוא אמור היה לתת. איך אנחנו יוצאים בהרגשה כזאת? אנחנו מבסוטים, אנחנו שמחים, אנחנו מדברים, אנחנו מספרים, אנחנו משתפים, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, אנחנו מפרגנים לזה, ואתם יודעים, תיבת התעודה, כמו שלמדנו, עוברת הלאה. אנחנו מאוד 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 אוהבים לשתף. ואנחנו היום בעצם נדבר על נושא של חוויה. אנחנו נדבר על חוויה חיובית ועל חוויה שלילית, כי זה בסופו של דבר מה שאנחנו מרגישים כלפי ספקים. אנחנו מדברים על התפיסה שלנו כלפי ארגונים, כלפי מותגים. אנחנו נדבר על החיבור והחיזור. כן, כן, זה לא, זה כמו שאנחנו אומרים, יש פה מערכת יחסים, אז גם בין ספק ללקוח, מה שנקרא, יש חיבור, יש כימיה, ויש חיזור, לפעמים גם מהצד שמפתיע. אנחנו גם כן, כמו כל מערכת יחסים, חייבים להראות סוג של שקיפות, ואנחנו חייבים להראות את הלב, אנחנו חייבים לשדר שירות רגשי. ונסכם ונקנח עם קצת נתונים שחשוב לנו לזכור. דיברנו על חוויה חיובית מקודם. בואו נדבר על חוויה שלילית שעברנו מול שירות מסוים, כי אנחנו כבר יודעים לא מעט לעבור חוויות שליליות, במיוחד עכשיו שאנחנו עוסקים בתואר כזה שמדבר כל הזמן על חוויית לקוח.
מישהו רוצה לשתף באיזושהי חוויה שלילית? אני סתם אתן דוגמה, נגיד, קופת חולים, בית חולים, ביטוח לאומי, דברים כאלה שבדרך כלל יש בהם חוויות לא משהו? בתי מלון, צבא? בוא נקרא לילד בשמו חברת הוט. חברת הוט. מה, יונתן, מה יש שם? זה מוקד לקוחות שאתה יכול לעבור את כל החיים שלך שם, גם להתגרש, גם להתחתן, גם להביא ילדים, בזמן ההמתנה בינתיים לשירות לקוחות. ספר לי אבל מקרה, זה בכוונה, בכוונה אני מתשאלת אותך, אני רוצה לראות אם המודל שלי מצליח. אתה לפעמים מרגיש, חווה, שבעצם החברה הזו היא מורידה לך את המהירות של האינטרנט, והיא משחקת בך, כדי שתצטרך להגדיל את החבילה או לעשות כל מיני שינויים. מניפולציה? כן. אוקיי. ומה זה גורם לך להרגיש? למרות שלדעתי זה קורה בעוד חברות, אבל... אבל הזכרת את הוט. מה זה גורם לך להרגיש שאתה חובד סיטואציה כזאת? עונה, חד משמעית. לא שקיפות. מה? עונה. עונה. חוסר שקיפות וחוסר הגינות. וכו. שאין תמורה לכסף, כן, אתה משלם, אתה לא נהנה מהמוצר. מה שאני טוענת, שבחוויות השליליות, שכבר בסיפור שאנחנו נספר, התערבבו ביטויים. סתם, רשמתי לי בצד. אתה מספיק להתגרש, היא מורידה לך, היא משחקת בך, מניפולציה שאני קצת הכנסתי פה ליונתן, עונה, חוסר שקיפות, חוסר הגינות, שימו לב, אני סתם רשמתי ביטויים, הוא דיבר אליי כמו רובוט, הוא הקריא רק את הטקסט, הוא לא הבין אותי, הוא זלזל בי, הם לא התייחסו אליי בכלל. אנחנו בסופו של דבר, לדעתי, נזכור חוויה חיובית, רק אם היה שם משהו רגשי עמוק, אבל יחד עם זאת אנחנו נזכור עוד יותר לחומרה את החוויה השלילית. וחוויה שלילית היא אחת הסיבות המרכזיות לאובדן לקוחות ולקוחות חוזרים. גם אם אני מחויבת עכשיו, כמו שיונתן סיפר, להישאר באות, אני לא כיף לי, אני לא מרגיש שלם בחוויה הזאת שאני עובר. ואספתי כמה נתונים מהאינטרנט רק כדי לדבר על החוויה השלילית הזאת. בעצם 68% מכלל הלקוחות החליפו ספקים בגלל חוויה שלילית. 17% נשארו בגלל, עזבו בגלל תכונות המוצר הסופי. זה נראה לכם הגיוני? שלקוח עוזב בגלל חוויה שלילית. הוא לא עוזב בגלל מוצר, הוא לא עוזב בגלל שירות. הוא לא עוזב בגלל הסיבה שלשמה הוא התכנס יחד למערכת יחסים עם הארגון הזה. הוא עוזב בגלל איזושהי חוויה שלילית. ממי זה באה החוויה השלילית הזאת? מהספק, מהמנכ״ל, מהסמנכ״ל, מהעובד, מהנציג, מהשומר, מהמנקה, מאיפה זה בא? כל הארגון כולו רתום לספק את הלקוח ולענות על סביעות רצונו. זה מתחיל בשומר בכניסה, זה ממשיך בפקידת קבלה, זה עוד יותר ממשיך במחלקת הניקיון, אם אנחנו מדברים על בית מלון נגיד, אז מחלקת הרום סרוויס, וזה הכל. כל השרשרת הזאת של שמתחיל מלמעלה עד למטה בכל ארגון, קטן כגדול, קשור בלקוח. אגב, גם הלקוח לבד הוא לא לקוח לבד, הוא בא כיחידה שלמה, זה יכול להיות משפחה, זה יכול להיות סביבה, זה יכול להיות מקום עבודה כזה, כמה חברים שמתאגדים ביחד. כל הדברים האלה בסופו של דבר מתחילים ונגמרים בספק, שהספק עונה על הכל. זה מתחיל מרמת המנכ״ל ועד למטה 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 בשרשרת. בשרשרת העובדים. עוד נתון שלי מאוד, מאוד צרם, רק אחד מתוך 26 אנשים מתלוננים לאחר ניסיון רע. השאר פשוט עוזבים, שותקים או נעלמים. עכשיו תחליפו כובע, מכובע של לקוח לכובע של ספק. כמה שאלתם את עצמכם למה הלקוח הזה לא מדבר איתי יותר? למה הוא לא חוזר אליי? למה הוא לא מסביר לי? למה הוא נעלם? למה הוא לא כאילו, כל הדברים האלה. אחד מתוך 26 אנשים מתלוננים. עכשיו לכו על זה לחברות הגדולות. אם אני לא הולכת לזרה, כמה זמן, מה, היא תפנה אליי? הסמנכ"לית שיווק של זרה תתקשר אליי, קרן, למה את לא קונה אצלי? לא, קרה לי איזושהי חוויה רעה, אני לא חוזרת לשם יותר. עוד נתון
שניים בעצם האחרונים, זה ההשקעה בטכנולוגיה, וזה מה שניסיתי לדבר עליו בתחילת ההרצאה, ההשקעה בטכנולוגיה ללא השקעה בהבנת צרכי הלקוח, היא דרך בטוחה לבזבוז תקציב. כמה פעמים נתקלנו באיזושהי גחמה של, של מנכ״ל או איש מוביל בחברה, לקנות את הממשק הזה, לקנות את המערכת הזאת, אנחנו חייבים להיות בטופ. רגע, שנייה, אם אתה רוצה לקנות איזושהי טכנולוגיה או איזשהו ממשק שמדבר על הלקוח, בוא נדבר עם הלקוח קודם, בוא נבין מה הוא צריך, בוא נבין מה הוא רוצה, בוא נבין מאיפה זה בא כאילו המקום הזה. תבינו, חוויית לקוח זה לא buzzword. זה יש שם אנשים אמיתיים שמחפשים אותך כספק, אותך כארגון, אותך כמותג שתענה על הצורך ועל הרצון שלו. אנחנו בכובע של ספק, אנחנו בכובע של לקוח, אנחנו בשני הכובעים ביחד מתנהלים ורצים עם זה הלאה. אז זה נגיד משהו שלי, זה פגש אותי וזה הסיבה לכל המיטאפ הזה לצורך העניין. עוד נתון חשוב, רכישת לקוח חדש יקרה פי 7 משמירה על לקוח קיים. אני מתאמץ פי 7 להביא לקוח חדש מאשר לשמור על הלקוח הקיים. הוא שלך, טפל בו. שאלות עד עכשיו חברים? יש לי שאלה, קרן. כן. איגור, תשאל, אני אחר כך. לא, תשאל. לא, אני אשאל אותה אחר כך, תשאל אתה. זה לא ממש שאלה, אבל אני אגיד במקרה לפני האחרונה שאמרת השקעה בטכנולוגיה ולא השקעה בהבנת צרכי הלקוח. איגור, אני לא שמעת אותך כל כך טוב. רגע, שנייה. טוב, אז אני אשאל בינתיים. כן. תראי, אני בהייטק, עבדתי 20 שנה, אוקיי? בתור מתכנתת, בדרך כלל מול המסך. ואני אישית תמיד היה אכפת לי מהלקוח, אבל זה היה נתפס כמשהו מאוד מוזר. תמיד המנהלים שלי היו שואלים כאילו, מה זה משנה לך? ויש עוד הרבה, ואני מדברת על ההייטק שנחשב, אולי מבחוץ חושבים שזה משהו שהוא, משהו שעובד כמו, לא יודעת מה, כמו מכונה אוניברסלית, אבל ממש לא, וזה לא רק בארגונים גדולים. ויש עוד הרבה תחומים כאלה שזה ככה. מה נראה לך צריך לקרות כדי שזה ישתנה? זו שאלה ממש ממש חשובה, כי אני חושבת שהרבה מאיתנו נתקלנו בזה לאורך השנים, במה שנקרא שההנהלה לא תומכת ולא רואה ולא דברים כאלה. אני אתייחס לזה ממש בדברים שצריך לזכור בשקף, אבל לדעתי מה צריך לקרות, זה אומר שמנכ״ל קצת צריך להיות יותר חשוף לבחוץ, ולא לקום יום אחד בבוקר ולהחליט. אתה לא יכול להיות מושפע משינויים אם השינויים לא קורים בסביבה שלך. את מבינה למה אני מתכוונת? כאילו אני חושבת שככל, יש איזושהי אמרה של אנדי וורול, שהוא אומן, שהיא אומרת, ככל שאתה יודע יותר, אתה רואה יותר. ככל שאני אדע על חוויית לקוח יותר, אני אראה יותר את הנזקים שקוראים לי. ואני אתן לך את הדוגמה הכי פשוטה, שתי דוגמאות בעצם. אחת, שמתחילים ללמוד נהיגה, פתאום רואים בחוץ מלא למדים. שתיים, שאת נכנסת להיריון בפעם הראשונה, את מתחילה לראות מלא נשים בהיריון, זה אנדי וורל. ברגע שמנכ״ל יבין שמשהו קורה, שהוא נחשף יותר לתכנים, זה יכול להיות בלינקדין, זה יכול להיות בפוסט פשוט בפייסבוק, זה יכול להיות כאילו באלף ואחד סיטואציות, ברגע שהוא יבין שמשהו קורה בעולם מבחוץ, הוא יראה את זה, את הכשלים, הוא יראה אצלו בבית. זו הדעה שלי, אנחנו נתייחס לזה גם בסוף המצגת, אולי בהרחבה קצת יותר. תודה, זה באמת חשוב, אבל יש לי עוד משהו שנראה לי שכדאי להוסיף, אני גיליתי את זה בתואר הזה, כי בתואר הראשון שעשיתי במדעי מחשב, אף אחד לא דיבר איתנו בכלל על הצד של הלקוח, אף אחד, מה שאני אומרת שלא משנה מה אתה לומד, בסופו של דבר אתה מנגיש את זה לאנשים, ולדעתי זה חייב לבוא בתוך מערכת החינוכית, הלימודית. זה בכלל ראיית האחר אגב. זה לא רק ראיית הלקוח, זה ראיית האחר.
טניה, זה רק בחמש שנים האחרונות התחילו להיות תקציבים ובעלי תפקידים וארגונים בכלל. עד לדעתי, עד לפני חמש עד שבע שנים, חוויית לקוח, או בכלל, כל הנושא הזה של לקוח, היה חלק ממחלקת השיווק בתת-תת-תת-תת. שם זה היה, זה היה התפקיד שלה לדרך של מנהל השיווק, תדע גם ללקוחות. עכשיו זה ממש קיבל פוזיציה, בוא נגיד, זה הפך להיות דיסציפלינה. אבל תמיד, תמיד יש מקום להשתפרות, ואני חושבת שכמו שאז לפני 10-12 שנים פייסבוק בדיוק נכנס, אז אני חושבת שעכשיו אנחנו בסוג של איזשהו מעגל קוסמי שמרים את הלקוחות כלפי מעלה. קרן, את צודקת, אני יכולה לשתף משהו? בטח נורא. אני בתור ילדה הייתי נוסעת הרבה לארצות הברית, אז הייתי כל פעם שנכנסת לקניון על חנות, הייתי אומרת לאחותי, למה פה כולם מחייכים? זה לא היה משהו שמובן מאליו בכלל, כי פה זה לא היה ככה. נכון. אז את צודקת, זה נושא חדש מאוד. מיוחד פה בארץ, ותודעת השירות אגב בארצות הברית, זה משהו שהוא מלחיץ אפילו פה ישראלים. זה כאילו, זה נראה לנו, אנחנו חושדים בזה אפילו. גם תשימי לב כמה זה תלוי תרבות. זה מאוד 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 תלוי תרבות. שמה, אייל נראה לי, אייל מאוס סיפר על זה, שהוא אומר שלום במעלית לאנשים, ופה אנחנו כאילו, אתם יודעים, באותה שכונה 25 שנה, ומה זאת אומרת, מי השכן שלי בך? אבל זה מאוד מאוד תרבותי. נכון, נכון. איגור, אתה רוצה לשאול לפני שאני מתקדמת, או... כן, כן, קודם כל אני מתנצל לי טלפון, אז סליחה שככה הפרעתי לכם באמצע. רק רציתי להתייחס לדוגמה שיונתן נתן, עם בוט, אם נגיד הם היו משקיעים יותר בשירות הלקוחות שלהם ופחות בלהביא את גל גדות, נגיד, מבחינת התקציבים, אז יכול להיות שהם לא היו מאבדים אותו או לקוחות אחרים. אני יודע להגיד לך שמהניסיון שלי בענף התיירות, ששם הלקוח זה כאילו ה-Holy Grail, הגביע הקדוש, שצריך רק לפרגן לו ולספק אותו וכל מה שזה, אז כבר הבינו לפני הרבה שנים שצריך להיות מחלקה של חוויית לקוח או של איזשהו פתרונות בזמן אמת ללקוח. מה שעולם הטכנולוגיה עדיין לא הגיע, למרות שהוא כביכול הרבה יותר מתקדם. אז זה ככה... אני מסכימה עם זה, אבל ברגע, ועוד פעם, אני יכולה לתת לך לפחות שלוש דוגמאות על בתי מלון שכשלו, וגם כן עם שמות ומותגים מאוד מאוד גדולים, אבל ברגע שיש... מה שנקרא מההנהלה, זה מה שאני מאמינה. ברגע שזה מההנהלה יורד למטה, בצינור ראשי לכל עובד ועובד, לא משנה מה הדרגה שלו, זה יעבור. ברגע שההנהלה מזלזלת, ועבדתי בארגונים כאלה, שברגע שההנהלה מזלזלת בלקוחות, אתה כעובד אוטומטית גם כן מזלזל. זה הכל קשור בצינורות ההנהלה, וזה עובד כאילו ככה. זו הדעה שלי, ואני שמחה, אני שמחה שהמקומות שאתה נתקלת בהם, חוויית השירות מאוד מוטמעת כבר בתוך זה, זה מביא את העובד למצב שמצד אחד אתה רוצה להיות מערכתי ולקדם את הדברים שהחברה של המנהל שלך, ומצד שני אתה גם רוצה להיות שירותי ולעזור ללקוח, ואז בעצם בתור אתה כבר לא יודע מה, כאילו, את מי לספק. אז, כן. אז אני מנצלת את המשפט האחרון שלך, ואני חוזרת למצגת, כי פה אנחנו בדיוק, זה מה שנקרא, הרמת לי להנחתה כאן. כאן. זה מה שאני רוצה להראות לכם. בעצם הטענה היא בעצם שתפיסת הלקוח על הארגון שלנו נקבעת ברגע האמת של הלקוח. מתי שהוא באמת צריך אותנו. זה אומר שאם אני בית מלון, אוקיי? ולא הספקתי להודיע על זה שאני שומר שבת, ואני צריך ביום שבת לצאת, אבל אני שומר שבת, אז אני לא יכול לפנות את החדר בשעה 12, מתי אני צריך את הבית מלון? אני לא צריך אותו בבריכה, אני לא צריך אותו במגבת, אני לא צריך אותו בכרטיס, אני לא צריך אותו בארוחת בוקר, ואני לא צריך אותו בארוחת צהריים. אני צריך אותו שיתגמש איתי בשעת היציאה. וזה משהו שאני חייבת לשתף אתכם, שאבא שלי כבר 25 שנה חולה על קראון פלאז'ה בים המלח. למה? כי לפני 25 שנה הוא היה בסוף שבוע,
ואימא שלי לא הספיקה, כאילו ההורים שלי לא הספיקו להודיעו על זה שהוא שומר שבת, ועל זה שהם לא יכולים, שהם צריכים לעשות עזיבה מאוחרת, הוא הלך ביום שבת אחרי ארוחת בוקר, ככה עם המפתח, הוא אומר, תקשיבי, שמתם אותי קומה ראשונה, התחשבתם, נתתם לי מפתח לפתוח את הדלת ולא צ'יפ כזה, וואלה, יצאתם סבבה, אבל אני גנוב, אני שכחתי להגיד לכם שאני לא יכול בכלל לעזוב מסודר. לעזוב, אני לא יכול לעזוב מוקדם, אני לא יכול לעזוב בשעה 12, אני צריך עזיבה מאוחרת אחר יצאת השבת. הפקידה, אדון אבי ספיר, אין שום בעיה, אני גם יודעת שבשבת לא מדברים על כסף, אנחנו נפתור הכל בצאת השבת, נתראה בצ'ק אאוט. אבא שלי יצא עם חיוך, מאושר, אמר וואלה איזה יופי, לא משנה כמה יעלה, העיקר לא, מה שנקרא, אתם מכירים את התירוצים שלה, לא, תפסו לנו את החדר, צריכים להגיע, צריכים לעשות, לא התווכחה איתו, אמרה לו נדבר בצ'קאוט, ובצ'קאוט היא אפילו לא לקחה ממנו תשלום. מה זה אומר? זה אומר שאני, את כל השירותים שלי, את כל המוצרים שלי, את כל מה שאני מביא בארסנל שלי, אני לא רק בא ומוכר את זה, אני גם מקשיב ללקוח מתי שהוא באמת צריך את זה. עוד סיטואציות, תנסו להיזכר מתי עברתם דירה פעם אחרונה, מתי עברתם מקום פעם אחרונה, מתי עזרתם למישהו, מתי יס, הוט, סלקום, הם התאימו את עצמכם או שהם אמרו לכם, טוב תחכו שבועיים מראש. כאילו איפה זה בא לידי ביטוי, איפה זה פוגש אותנו באמת ברגעי האמת. ואז יצא מצב, והם באמת נכשלו, ובאמת לא אמרו כמו שצריך, הפקידה הזאת בבית מלון לא דיברה איתו כמו שצריך עם אבא שלי. יש לה אפשרות לתקן את זה. ואני חושבת שאנחנו לא מספיק מדברים על הנושא של התיקונים מול חוויית הלקוח. אנחנו תמיד יכולים לתקן את מה שהלקוח חווה מאיתנו בהתחלה, בזמן שינויים, ברגעי מפנה ובסוף. בהתחלה. הלקוח הוא לא שלי. חיזרתי אחריו, דיברתי איתו, קשקשתי איתו, אולי הזמנתי אותו לאיזה ארוחת צהריים אם אנחנו בבי-טו-בי, כל מיני דברים כאלה. חיזרתי אחריו בעיקר. אבל עד שהוא לא מעביר כרטיס אשראי, מעביר בביט, מעביר בפייבוקס, הוא לא שלי. הוא לא שלי. אני צריכה כל הזמן ללוות אותו, להקשיב לו. אני כל הזמן צריכה להיות איתו ולתת לו את כל הדברים. עוד פעם, לא בקטע של חפירה, ובאמת כל אחד שיקח את זה לארגון שלו, אבל ההתחלה היא מאוד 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 חשובה. היא גם לפעמים היא נותנת את הרושם הראשוני. אז באמת, אם בשלב ההתחלה נכשלתי, אני עדיין, עד שהוא לא שילם, אני עדיין יכולה לתקן את זה. בשלב של שינויים, שינויים, כמו שאמרתי עכשיו עם המעברי דירה, שינויים קורים אצל הלקוח. עכשיו חברה מתחילה לעבור, צריכה את כל הרשת שלה, את כל השרתים, את כל הדברים האלה להעביר. היא מתקשרת לספק הזה שאחראי לה על השרתים ועל כל הדברים ועל כל הציוד ועל כל המחשבים ועל כל ההובלה. איזה תגובות היא תקבל? אם בזמן שינוי אני לא נמצאת, מה שנקרא עם היד על הדופק עם הלקוח הזה, אז למה הוא שילם לי כאילו על כל הזמן הזה שאני איתו? השינויים זה גם כן, זה משהו שאני יכולה לשפר. רגעי מפנה זה לצורך העניין משהו פתאומי שקרה. אם עד עכשיו לצורך העניין הייתה לי חוויה שלילית מאיכילוב, לא יודעת מה, לא הסתדר לי, לא פה, לא שם, ברגע שהגעתי לאיכילוב וקרה משהו במחלקה אחרת לגמרי, אני אשנה את כל הדעה שלי על כל הבית חולים. לא ספציפית על המחלקה, לא ספציפית על האחות, לא ספציפית על הרופא שטיפל בי, ולא ספציפית על הסניטר. אני אשנה את הדעה שלי על כל הבית חולים, למרות שבאתי עם חוויה שלילית מראש. ובסוף, בסוף אני תמיד יכולה לשפר הכל, כי אם יש לי ציפיות שלא מומשו, אם יש לי, היה איזה ליקוי כלשהו בתהליך, איך אני מכירה בתלונות בתור ארגון? איך אני עונה לדברים? אני מתנצלת? אני מבקשת סליחה? אני לוקחת אחריות? אני אומרת צודק? אני מאשימה את העובד שלי שהתנהג לא יפה? או שאני לוקחת אחריות? זה גם כן דברים מאוד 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 חשובים. לקיחת אחריות, אנשים מעריכים את זה. תחשבו על עצמכם, מתישהו שהייתם מול סיטואציה מסוימת, ברגע שהבן אדם לקח אחריות, אוטומטית לקחתם צעד אחורה, הרגעתם את הנשימה, התחלתם לדבר כמו אנשים נורמליים, ולא התחלתם לצרוח. לא סתם, אתם אנשים תרבותיים. אבל זה המקום. זה המקום שלנו,
כל הזמן, כל הזמן, להבין שאנחנו יכולים לשנות. לקוח יכול להיות שהוא יקום ויעזוב, אם זה משהו, כאילו, אתם יודעים, משהו קטן. אבל אם זה משהו... יש לי הערה קטנה על זה, כי עוד משהו, זאת אומרת, אולי עוד תובנה, אני מרגישה שמה שאת אומרת עכשיו זה משהו שכביכול הם כן התמיעו, כי המון פעמים שאתה כועס כלקוח, אז אומרים לך, אני מבין אותך, אני מקשיב לך, אבל, אבל אתה יודע שלא מקשיבים לך בעצם, ולא נכון. מקשיבים לך, וזה מין משפט כזה שנאמר כמו מנטרה, כן, זה מתנשא. אנחנו מבינים, אנחנו כן, אני איתך, אני שומע לך, אתה צודק, כל המשפטים האלה. טלי, אבל אם הוא היה אומר, אבל אם הוא היה אומר, אני מבין את מה שאתה מרגיש, ואני מנסה לשפר את זה. זה היה יותר מתאים? אולי כן, טיפה יותר, אבל okay. ברגע שזה נשאר בה, אני מבין את מה שאתה אומר, זה נהיה מן המחפצה של שאתה כבר לא מאמין גם לזה, ואתה אומר, אוקיי, אמרו לו להגיד את זה בשביל שאני ארגע. זה עוד פעם חוזר לשקף הקודם של הוא רובוט. נכון. נראה לי שהבעיה זה שזה תמיד מסתם בה, אני מבין, אבל זה אף פעם לא מסתם בה, אני מבין. אני חושבת שאני מבין, יש בזה משהו מאוד מאוד מתנשא, ויש משהו שאני בקבוצות בחלי ממן, שהם, אתם יודעים, זה אנשים שעוברים תהליך שינוי, דיאטה, עניינים, אף פעם לא הייתי אומרת, אני מבינה אותך. למרות שאני כן מבינה אותה, ואני יודעת בדיוק מה היא עוברת, אבל אני מבינה מה שאת מרגישה. אני לא יכולה להבין בן אדם, אני לא נמצאת בסיטואציה שלו. אבל אני מבינה את מה שהיא מרגישה, ואני מנסה לשפר את זה בזכות 1, 2, 3. אבל אתה חייב תמיד להבין את מה שהוא מרגיש. אתה לא יכול להגיד אני מבין, כמו מנטרה, מה שטלי אמרה. קרן, אני יכולה בדיוק לשתף משהו שקרה לי, ובאמת היה בן אדם כזה, שמבחינתי זה היה משהו, מקרה מאוד, שלא ראיתי בחיים שלי. אני שמרתי את כל התמונות של הילדים במשך כל השנים בקלאוד של בזק, כי אנחנו לקוחות של בזק מזמן, ומאז שקיבלתי את הפרסומת, בגלל שהייתי לקוחה קבועה שלהם, אמרתי טוב, אז אני אשתמש בקלאוד שלהם. כולם אמרו לי, למה צריכה בזק קלאוד? יש לך את גוגל, יש לך מה, כאילו. אמרתי, לא, אני אוהבת את בזק, הכל טוב לי, השירות עובד, סבבה. ובאיזשהו שלב, אני לא יכולתי להיכנס לקלאוד שלי. משהו קרה. עכשיו, לא זה ממש אסון, זה ממש טרגי. ממש. תקשיבי, אני צילמתי את שני הבנים שלי במשך, מרגע שהם נולדו, ושמרתי רק את התמונות שלהם שם. שאני לא מצליחה להיכנס, אני מתקשרת לשירות לקוחות, ואומרים לי, טוב, אנחנו נבדוק. לא חוזרים. אני מתקשרת אחרי שבוע שוב. בקיצור, ככה התקשרתי כל הזמן, אני התקשרתי כל הזמן, ואף אחד לא חזר אליי. וכל פעם שהתקשרתי, כל נציג היה אומר לי משהו הרבה יותר גרוע. בשלב אחד אמר, בכלל כל מה שהיה לך נמחק. אני אומרת לו, איך נמחק? הוא אומר, כן, את בכלל זה, לא מופיע לך כלום. אמרתי, אתה בטוח? אני מבינה במחשוב. לא יכול להיות שזה, כאילו, יכול להימחק, אבל בכל זאת, אתם אמורים לשמור גיבויים, לך תבדוק עם מי שמבין. הוא הלך ובדק ודיבר, והוא אמר, כן, המומחה אמר לי, אין לך שום מידע אצלנו, הכל נמחק. עכשיו, אני בכיתי, ממש אשכרה בכיתי, כי כל התמונות של הילדים שלי של 7 שנים, לא היה לי אף תמונה. ואז באיזשהו שלב היה לי מזל ששוב התקשר, לא ויתרתי, פשוט המשכתי להתקשר, ובאיזשהו שלב ענה לי מישהו לא מספורט, אלא מישהו בדרג בכיר, במקרה, ממש במקרה. וסיפרתי לו שוב את כל הסיפור מההתחלה, והוא אמר, אני רושם את זה, ואני הולך לבדוק את זה. הוא באמת הלך ובדק ודיבר עם מישהו שהוא בתוך הארגון, כאילו ממש אחראי על צוות המחשוב, מישהו שאף פעם לא מדבר עם לקוחות. והוא התקשר אליי, זה היה לפני איזשהו חג, אני לא זוכרת איזה בדיוק,
והוא התקשר לאיזה יום שישי אפילו, משהו כזה, והוא אומר לי, שלום, אני מבזק וזה, קוראים לי כך וכך, שמעתי הייתה לך בעיה, אז הסברתי לו, הוא אומר, טוב, אני אנסה לבדוק. ואז אני שואלת אותו, מה התפקיד שלך? הוא אומר, אני פה אחראי על המחשוב. אבל הבנתי שהייתה לך בעיה מאוד ספציפית, אז אני באה לעזור לקראתך. ואז אני סיפרתי לו את מה שעבר עליי, את כל הסיוט, ואז הוא אומר לי, וואו, אני ממש מצטער. עכשיו, זה האחריות שלו. והוא לקח את האחריות, הוא אומר, תקשיבי, אני ממש מתנצל, לא מגיע לך שתסבלי ככה. אני באמת אעשה הכל כדי לעזור לך. ושזה אני הולך לגיבוי, הוא שחזר לי הכל. הוא שחזר לי הכל והביא, ואמרתי לו, איך יכול להיות שהתמיכה שלכם אומרת דברים כאלה? אז עזוב שאני רודפת אחריכם חודשים, עזוב את הטראומה הנפשית שאני עברתי, אבל איך אתם לא מכשירים אותם, הם לא יודעים מה להגיד ללקוחות, ככה להגיד, נמחקו לך תמונות, בלי בכלל להבין מה עומד מאחורי זה? אומר, אין מה לעשות, זה מה יש. אבל באמת השירות שהוא נתן, לא שירות, זה היה יחס אישי, זה היה באמת בן אדם מול בן אדם. יחס ולקיחת אחריות, הוא כן, לקח את זה על עצמו. כן, והוא לקח אחריות, ואנחנו כאילו דיברנו אותה שפה, אני גם הייתי עושה, ואני עשיתי גם את מה שהוא עשה מול לקוחות בכמה חברות, ואני הבנתי את זה ואמרתי לו, אתה יודע מה, אני כל כך מעריכה את מה שעשית, אתה ממש צדיק ואתה עשית לי ממש תיקון, תיקון אחורה על מה שקרה, ובאמת תודה רבה לך. ולא פגשתי עוד דבר כזה בחיים, וזה היה ממש נדיר. תראו, זה באמת מאוד מעניין. אפשר קרן? בטח. זה באמת מאוד מעניין שמה שקורה זה שדווקא כשאנחנו נכנסים למשבר, שבמקרה הזה נוצר כתוצאה מתקלה שקרתה בחברה, וכשמוצאים אותנו בתחושה כל כך עוצמתית, שפותרים לנו בעיה שהיא אפילו נוצרה כתוצאה מתקלה שהיא באשמת החברה, אז אנחנו הופכים להיות באמת שברים מאוד מאוד טובים. חד משמעית, אני ממש מסכימה עם זה. יש פה הרבה דברים והרבה התייחסויות, אנחנו צריכים אותם. זה שאנחנו משלמים את ה-50 שקלים, 70 שקלים בחודש, לא צריכים אותם יותר מדי. אבל ברגע האמת, מתי שצריך אותם, והם לא שם, שם אנחנו מתעצבנים, ושם אנחנו כאילו לא מבינים כאילו מה קורה, ולמה, ואיך, ואנחנו לקוחות שלכם שנים. כמה פעמים אמרתם את המשפט הזה, שאתם מנהלים איזשהו שיח, אבל אני לקוח שלכם שנים. הנה. אז זה באמת ברגע האמת. מה גדיר? אני רוצה להוסיף משהו, לא יודעת, זה מתחבר לי בראש, שגם היחסים בין המנהלים לעובדים שלהם, זה גם מאוד דומה, כשאני שומעת את זה עכשיו, ליחסים של חוויית לקוח, גם אחרי שלמדתי, אני מבינה שבאמת זה מאוד דומה. היה לי פעם... חוויית עובד, חוויית עובד וחוויית לקוח זה שווה. היה לי פעם איזשהו קטע מאוד קטן עם הבעלים של החנות שעבדתי בה, ואני עשיתי שם מחירות. ביציאה שלי מהמשמרת, עניתי ללקוח מהטלפון הפרטי שלי, אז אחרי, הוא חזר, התקשר אליי המנהל, אחרי זה, אמר לי, גדיר, למה אני לא בזמן, את סיימת משמרת, לכי לנוח. אמרתי לו, תקשיב, אתה גם עונה לי כשאני צריכה אותך, גם כשאתה לא פה, גם כשאתה ביום חופש שלך, או גם כשאתה לא בשעות העבודה, אתה גם פנוי, אז כאילו, אין לי בעיה לעשות את זה באהבה. וזה כאילו, זה מאוד דומה, ברגע שאתה גם מתנהג ככה לעובדים שלך, העובדים שלך באופן אוטומטי, זה לא בהכרח מהנהלה מול הלקוחות, זה גם הנהלה מול העובדים, ואז העובדים ללקוחות, שזה מאוד חשוב. הייתי על מיוט, חד משמעית, אני ממש ממש מסכימה עם זה, זה חלק מכל העניין. נחזור לשקפים. אין, אני עוד אתרגל להיות מנחה, אני מרצה, אני אומרת לך. תפור עלייך, קרן. טוב, אוי, רגע, הנה. אוקיי, חיבור.
בסופו של דבר, איך אנחנו מתחברים ללקוח, אנחנו בעצם בונים את האינטראקציות. יש איזשהו משפט שאני מאוד אוהבת, שרגשות חזקים מייצרים חוויות משמעותיות. עוד פעם, רגשות חזקים מייצרים חוויות משמעותיות. על מה משפיע החוויה? אם לא על ההתנהגות צריכה שלנו, על ההתנהגות שלנו בכלל. ככל שאנחנו יוצרים כמה שיותר אינטראקציות, בעצם הלקוח יזכור אותנו. ואם הוא יזכור אותנו לטובה, עוד יותר טוב. עכשיו, חשוב לזכור, חוויה שלילית משפיעה יותר פי שתיים בדרך כלל מחוויה חיובית. אז לא משנה כמה אינטראקציות תיצרו, אגב, אינטראקציה זה יכול להיות כנס, זה יכול להיות פרסום, זה יכול להיות מודעה באיילון, זה יכול להיות מודעה בגוגל, זה יכול להיות מודעה בוויינט, זה יכול להיות פרסומת בטלוויזיה, אינטראקציה. אם אנחנו עסק קטן, האינטראקציה שבדרך כלל אנחנו עושים, זה נגיד ניהול, ניהול של דף פייסבוק כזה קטן, או אם אנחנו צלם נגיד לחתונות, אירועים, כל מיני דברים כאלה, תחשבו על רמת האינטראקציה מה אנחנו עושים, אנחנו מעלים את התמונות של מי שצילמנו, אנחנו יוזמים כל מיני מוצרים ושיתופי פעולה, כל הדברים האלה, בסופו של דבר, להביא את המוצר המוגמר ללקוח. אז זה מבחינתי אינטראקציות. הנתון השני, אינטראקציות מסוימות משפיעות יותר, פי אלף יותר. פה תמיד צריך להסתכל איזה אינטראקציה ללקוח יצא מזה משהו. מנקודת המבט של הלקוח, איזה אינטראקציה תתרום לו יותר. אני יכולה לשתף שבמדרוג שעבדתי, מדרוג זה בעצם חברה שמעניקה שירותים של דירוג אשראי על חוב. ויש לנו פלח לקוחות מאוד מאוד קטן שנקרא אנליסטים. אנליסטים של המוסדיים, של חברות כמו הראל, הפניקס, כל מיני דברים כאלה, והם תמיד היה להם תלונה שהם לא ידעו לקרוא את הדוחות שלנו, הם אף פעם לא ידעו על מה אנחנו מדברים. ומה שנקרא voice of customer, למרות שזה פלח מאוד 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 קטן, מדובר על משהו כמו 600 אנשים בכל הארץ, עשינו להם הרצאות, בנינו להם תמהיל שיפנה רק להם לפי השאלות שלהם, והיינו שולחים את האנליסטים שלנו של מדרוג לבית העסק שלהם, לאפניקס לצורך העניין או לאראל, ושם היינו עושים את המפגשים האלה. עכשיו מדובר, עוד לפני עידן הקורונה, מדובר ב-15 אנשים שישבו במעגל שולחן עגול, ושם ניתחנו את הדברים. סביעות הרצון, כאילו אתם מכירים את זה כמו שיש בשדה תעופה, את הסמיילים המחייכים האלה והעצובים עד שהוא ממש בוכה ונקרא, אז היה כאילו הכל קיבלנו על זה סמיילי מחייך ומבסוט ולייקים ודברים כאלה. למה? כי זה ענה להם בדיוק על הצורך, זה ענה להם בדיוק על הרצון, הם יצאו הרבה יותר עשירים מבחינת ידע. שכל אחד, שיעורי בית, סתם, שכל אחד באמת יחשוב איזה אינטראקציה, יכולה להוות ערך עבור הלקוח. אינטראקציה זה אומר אני מול הלקוח. לא שיש משהו מפריד. אוקיי? אז זה משהו שרציתי להציג לכם. חיזור. זה שקף שאני מאוד מאוד אוהבת, כי נושא החיזור בעיניי זה המקום להתלהבות ולתשוקה וכמה שיותר יצירתיות, אז באמת אנחנו מחזרים אחרי הלקוחות, אנחנו יוצרים איתם את האינטראקציות שאנחנו צריכים מולם, אנחנו תמיד רוצים להרשים אותם בכנסים, תנסו לחשוב על כנסים כאילו שהייתם פרונטלית לפני עידן הקורונה ולפני שהצטמצמנו, כנסים של 300-400 אנשים, איך תמיד חברה מסוימת רצתה להראות כמה היא חזקה, כמה היא חדשנית, כמה היא יוניקית בדברים מסוימים, וזה, כי זה הדרך שלהם להראות, הנה אני, לפתוח את זה כמו טווס, ולהגיד אני פה, אני חדשני, אני הכי טוב בשוק, ואני יצירתי. אז זה המקום שלנו של החיזורים, במקום של לקוח שעבר חוויה שלילית, ואז איכשהו הצלחנו להפוך את זה לחוויה חיובית, זה המקום לעודד אותם לתת לנו משוב. לפנות אליהם, קצת ללטף אותם מה שנקרא, ולהגיד להם, תגיד עכשיו שעברת חוויה שלילית ואחר כך עברת חוויה חיובית, יש מצב שתפרגן לנו, יש מצב שתעביר את זה הלאה, אז זה המקום הנכון. למה? כי נוצר פה שילוב בין חיבור רגשי, לחיבור שיווקי, לחיבור דיגיטלי, לכל המעטפת.
ובאמת אני רואה את זה כמו משחקי חיזור מאוד מאוד נכונים. דיברנו על העובדים, דיברנו על ההנהלה, דיברנו עלינו בתור אנשי שיווק. מה אנחנו צריכים לעשות פה? זה בדיוק הרשימה של הכללים. אני נטו אומרת לכם, באמת לא, מה שנקרא להדפיס, לגזור, לשמור, להדביק, מה שאתם רוצים תעשו עם זה. מבחינתי הדבר הכי חשוב במיוחד היום בעידן של הזום, הבולט הרביעי, הבינו את שפת הגוף של הישבו מולכם. שפת גוף זה גם משהו שעובר גם בטלפון, שפת גוף זה משהו שעובר גם במסך, למרות שאתם לא רואים את הרגליים, אבל אתם מנסים, אתם מצליחים להבין איך בן אדם מרגיש, לצורך העניין אני, אתם רואים שאני... גם דרך מסכה, קרן. גם דרך מסכה, הנה עוד יותר, את מחזקת אותי נורא. אז זה היה אחד הפרסומים שלנו בכללית, שמחייכים עם העיניים, אז זה היה אחד ככה הפרסומים האחרונים בקורונה, שאפשר לחייך עדיין ללקוח, אבל בעיניים, כאילו רואים את החיוך בעיניים, אפילו אם יש מסכה. נכון. אז זה ממש ככה, זה מבחינתי משהו שהוא ממש ממש נכון, כי אני שומעת הרבה אנשים, מה, איך אפשר להכיר שפת גוף? זה לא נכון, זה לא זה. מי שרוצה להכיר שפת גוף, מסתכל על כל נים שיוצא פה במצח, עם מסכה, בלי מסכה, עם החלק התחתון, בלי החלק התחתון. כאילו, זה אנחנו שם. זה משהו שמבחינתי זה פרפקט, זה כל הדברים באנגלית ובעברית, שאנחנו רוצים להגיע למיומנות של שירות רגשי, אז זה מה שאני הייתי רוצה להעביר לכם, כי מבחינתי זה משהו שבאמת יכול להוות מיקוד, במיקוד איך אתה מתייחס, כי אני חושבת שבסופו של דבר כולנו מדברים במונחים של כבוד וזלזול, כבוד וזלזול, כבוד וזלזול, כי ברגע שאין לך כבוד אתה מרגיש שמזלזלים בך, ואז החוויה שלך שלילית, ואתה רוצה להפוך את זה לחיובי, אז אתה מכבד את הצד האחר. אז באמת זה המקום. כמה דברים לזכור. זה גם כן משהו, טניה, יש פה התייחסות בבולט החמישי למנכ״ל שקם יום אחד בבוקר וזה מה שצריך את השינוי, לא, השינוי צריך לבוא מהנושא של הלקוחות, כן צריך ליצור אינטראקציה בכל מדיה, כמה שיותר תהיו יצירתיים ביצירת הקשר עם הלקוחות, לא אומרת לכם עכשיו ממחר להתחיל להרים טלפונים, שלום שלום מה שלומך, שלום ציפי מה שלומך, לא, אבל, אבל כן להתקן אותם במה שקורה. אני חושבת שברגע שאנחנו נעדכן ונהיה שקופים מול הלקוחות ומול העובדים בתהליכים שקורים לנו, אני חושבת שזה יהיה מדהים. ואני חושבת שאנחנו נגיע לרמה של ארצות הברית בקטע הזה, כי שקיפות זה משהו שהוא מחייב כל ארגון, ולא משנה במה הוא נוגע. אל תשכחו שהלקוחות היום באים עם ידע. הידע כבר לא נמצא רק אצל הארגון, הידע כבר לא נמצא רק אצל הספק, הידע נמצא בגוגל, עמוק עמוק בגוגל, גם אם זה פייק ניוז וגם אם זה ניוז, אנחנו עדיין יודעים יותר לפעמים ואנחנו יכולים להתקיל. אז ברגע שאתם תהיו נעימים, גם אם יתקילו אתכם לקוחות, אתם יכולים להגיד, וואי, סליחה, רגע שנייה, אני הולכת ובודקת את זה. זה גם כן, זה שילוב מאוד מאוד נכון. זה הדברים שלדעתי צריך לזכור. יש פה איזה סרטון קטן, אני לא רוצה להטריד אתכם עכשיו בארבע דקות שתצפו בזה, אני אשלח לכם את זה בצ'אט של הקבוצה. זה השקף האחרון. אם אתם צריכים לדעת משהו נוסף מבחינתי, ואני סיימתי, ונעמתם לי מאוד. זה היה ממש מרגש. זהו, אני רוצה מחיאות כפיים, לא הבנתי. קרן. קרן, שתדעי שסיכמתי אותך. מה זה אומר? אני אשלח לך את המצגת, יונתן, יש לי הכל. לא, לא מצגת, יש דברים שאמרת, כתבתי, אני אשלח. כן, יאללה, מהמם. מיכל, יש על מה לדבר בהרצאה? סתם. את מוזמנת מבחינתי כל במותה שלכם. איזה מהמם. יש שאלות, חברים? משהו שאתם רוצים שאני אחדד, שאני...
שאני אבהיר. אני רק סתם מוצאת את הערה שככה עלתה לי בראש, שגם אנחנו כלקוחות, יש נשים שבאים ומשרתים אותנו, נגיד כמו שליחים שמגיעים הביתה ומביאים לנו דברים, וכל מיני אנשים שגם להם צריך לתת יחס עולם בהתאם, וצריך לזכור את זה גם אנחנו כבני אדם, שכל מי שמגיע ועושה עבורך שירות, הוא גם את הסוג של ה... מה שנקרא זה, וזה לפעמים... זה עוד כובע. כן, זה עוד כובע שגם אנחנו לובשים, וכדאי לזכור את זה גם כן. מדהים. בכלל כדאי להיות בני אדם. בדיוק, בדיוק, אני חושבת שזה כל המהות. תקשיבי, אם הייתי יכולה לתאר חוויית לקוח, זה דרך ארץ קדמה לתורה. זהו, כאילו, לא צריך כלום. תניה, זה נושא ההרצאה שלי יהיה. דרך ארץ קדמה לתורה? שמעתם? לא, קודם כל בן אדם. קודם כל. שמעתם? נדע. יש לנו פה כבר... את רואה מה עשית? מה אמרתי לכם בהתחלה? מה אמרתי לכם? זה יהיה כדור אין שלם. כמו קרן, אין כמו קרן. נכון. שתדעי לך, נורה אמרה, אני בחיים, בחיים, לא העיז, לא העיז, מה זה? מה זה? ותראי מה היא אמרה עכשיו. איך? מה עשית לה? איזה קונברז'ן, איזה קונברז'ן עשית לה? נורה, אין חרטות. זהו. זהו, זה מוקלט. אני גם רוצה להגיד משהו. כן, גדיל. קרן, תודה רבה לך, למדתי מלא. כמו תמיד, כשאני מדברת איתך, אני לומדת ממך. רוצה להגיד לאמא שלך, זה לא רק שהיא מושלמת, היא גם חברה טובה, היא גם בן אדם, ולא כל כך מובן מאליו להגיד בן אדם היום על בני אדם, אמיתי. היא כל כך אנושית, ואני אוהבת אותך, וכל הכבוד. תודה, גדיר, תודה רבה. אני רק רוצה להודות לכם, כאימא של קרן, אני גאה בה מאוד. תמיד יש לי ביקורת, לא תמיד אני אומרת לה רק דברים חיוביים, והיא יודעת את זה. זה חוויה מאוד שלילית. לא, לא. יש הרבה דברים שלא צריך תמיד להלל ולשבח ולהאדיר. כדי שלא תעופי על עצמך יותר מדי, ותמיד צריך לשאוף לאיך אפשר להצליח עוד ועוד ועוד, ולא להסתפק במה לאן שהגעת. אז קודם כל אני גאה בך, והייתה הצגה מושלמת, מצגת על הכיפק, ותצליחו כולכם, באמת, על הכיפק. תודה רבה. כן, זה לא מובן מאליו שאימא לשלושה... הלכתי את הסיכום בצ'אט, מי שרוצה. זה לא מובן מאליו שאימא לשלושה ילדים, הולכת לעשות תואר שני, ואני גאה בה על כך. אז באמת שיהיה לכם לכולם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. מי שצריך קורות yeah. חיים לאלביט, להפנות אליי, סתם. לא, אצלנו קולטים רק מנהלי תחום המחשוב ומהנדסי תוכנה, אז ככה שלא נראה לי שיש ביניכם כאלה. יש לנו, יש לנו אחת כזאת. אז יאללה, בואי לאלביט. כן, זה לא אני, אבל היא תגיע אם היא תרצה. קרן, זה המחשוב. תודה רבה. טוב חברים, תהיה לכם בהצלחה כל דבר. תודה רבה רבה קרן. תודה רבה קרן. תודה לכולם. תודה קרן. ביי, להתראות, תודה לכם. תודה קרן, תודה. בכיף, ביי.